Happy 60th birthday, Ellie. Wish you all the best. We love you. Hopefully you and Maya and the kids live long, happy. Have a very easy birthday. May you guys be very happy, be successful, enjoy. We love you. We appreciate it, everything you do for us. Thank you very much. Yeah, thank you for always having us and always hosting and having your doors wide open. Bezrat Hashem, may Hashem just keep blessing your family with your kids and everything. Just thank you so much. Happy 60th birthday, Ellie. Wishing you all the best. May this year only be filled with blessings, happiness, health, wealth, everything that your heart desires. May you and your family always be happy and healthy, and may you guys always be successful in everything that you do. Wishing you a great year and enjoy your birthday. Eli, ani me'achel lecha yom hulehadet sameach, she'tiyeh bari etayim al haraglayim shelcha, she'akadosh baruch hu din lecha yafim tovim, yamim chayim arukim, lecha le'ishtecha, le'mishpacha shelcha, le'yeladim, gam le'nechadim. Mazal tov, v'yeh omen, omen, v'omen. Eli, mazal tov lecha. חיים ארוכים, חיים טובים, חיים יפים. שתהיה אתה בריא, אתה ומשפחה שלך, ילדים, נכדים, אשתך. שתמיד יהיה אור לבן בדרכך. וזה בעיה שאנחנו לא יכולים לראות אחד שני, לבקר, כי גרים במרחקים רחוקים. אבל אתה איש טוב גם. גם אחים שלך, איך אומרים, אחיינים שלך גם, בובי ועוד אחד. אלי, אני מאחל לך חיים יפים טובים, שכמה הקדוש ברוך הוא נתן לך לחיות, שהקדוש ברוך הוא ימלא לך ימים בימים הכי טובים, עם כל המשפחה שלך, עם ילדים, עם נכדים, שיהיה לך כוח תמיד להיות לרגליים ולבקר. אותני אחד המבקר כל פעם. יום הולדת שמח לך. שלום אלי. שמעתי שיש לך יום הולדת גיל 60. אנחנו מאוד שמחים. ברוך השם שאתה הגעת לגיל הזה בריא ושלם. אנחנו מאחלים לך הרבה בריאות, הצלחה, שתהיה מאושר ביחד עם אשתך מאיה, עם ילדים, שתראה את החתונות שלהם. שיהיה לך נכדים, ושתהיו מאושרים, שמחים, שתמיד יהיה לכם שפע, ברכה, הצלחה, ושתהיו תמיד מיוחדים עם כולם. אנחנו מאחלים לך הרבה בריאות עד 120, ושמחה, אוהבים אתכם כולם, משפחת ישחקוב. ביי, להתראות, נשיקות. אלי, שלום. מזל טוב, מגיל 60 עד 120. הרבה בריאות, פלסה טובה, הרבה נחת וילדים. תראה חתונה שלהם, הרבה בריאות, פלסה טובה, מזל טוב. אלי היקר, מזל טוב עד 120, הרבה בריאות, אושר, פרנסה בשפע, שתצליחו בכל מעשי ידיכם, שתזכו לחתן את הילדים. ושכל משאלות לבכם יתגשמו לטובה, אמן. יום הולדת שמח לאלי שלנו שהגיע ל-60. אני מאחלת לך עד 120 הרבה בריאות, המון אושר, המון מזל טוב, שאתה ואשתך תזכו לשמחות של הילדים שלכם, לחתונות שלהם, של הילדים. שיהיה לכם המון אושר, שתיהנו מהחיים, בעיקר תהיה בריא, ואוהבת אתכם, מתגעגעת אליכם, תבואו לבקר אותנו בישראל, ושיהיה לך המון מזל טוב. ביי. אלי, מזל טוב. Happy birthday עד 120. Wishing you ברכה, הצלחה, פרנשה, שפע. May you and your beautiful, beautiful tzaddiket, eshet chayal wife, continue doing all the mitzvot, masim tovim, and also happy anniversary. We love you here from New York.
Thank you. Always, always having your door open for us. Love you. Bye. Mazal tov. Happy birthday. Enjoy. Woo! Hi, Eli. Happy birthday. We love you. Thank you being in our life. Thank you helping us. Always be there for us. We love you. Happy birthday at Meya Isrim. Hi, Eli John. Yom uledet sameach. עד 120 כי 20 בושי בדר שבי בגם שבי זנו בצ'ות כתי פירו קם פיר שבי רוזוי נקי בני נברה עברו כתי יום הולדת שמח עד 120 אלי היקר מזל טוב יום הולדת שמח עד 120 שנים יפות בריאות עושר ושמחה נחת מהילדים שלך, מהמשפחה שלך. אוהבת אתכם המון. אלי, מזל טוב ליום הולדת. מאחל לך את הטוב ביותר. בריאות, רווחה והצלחה, נחת. עוד שנים רבות של עשייה. מתגעגע אליכם. שיהיה לך רק טוב. דרישת שלום, חיבוקים ונשיקות. דבר. שלום אלה, יום הולדת שמח. אני מאוד מעריך אותך. אתה בן יחידים, בן משפחה שעשית לנו חג שמח בכותל עם הר מירון, עם חנקה של מייקל ובר מצווה של מייקל. אני לא אשכח את זה מן העולם. שיהיה לך יום הולדת שמח, שיהיה עד 120, אנחנו עכשיו במתבלות שאמא שלך אהבה להיות ים המלח. אני ורפי עושים לך יום הולדת שמח ושיהיה לך חיים ארוכים ושמחים, כמו אצלנו. זהו. זהו. מזל טוב, שכל הממשלה שלך יתגשמו לטובה, שתחתן את הילדים, נחת. ושכל מי שלא תבחד יעשו לטובה, תהיה בריא. זה קורה. זהו. אדום. אדום אין. אלי, יום הולדת שמח, עד 120. שכל מי שעוד לבך יתגשמו לטובה, שתחתן את הילדים, תראה מהם נחת, ושיהיו לך הרבה נכדים, ותצליח מכל המשפחה. שלום אלי, קודם כל סנובים גודם, Happy New Year, אנחנו נכנסים לשנת ה-2023 ובדיוק אתה גם נכנס לגילך ה-60 בשנה הזאת, אנחנו רוצים לאחר לך בריאות קודם כל, נחת מהמשפחה שיהיו לכם רק פפרוניניה במשפחה, זה תוספות יפה. טוב, אני ממשיך. אני מאחל לך בריאות, הצלחה בעבודה, בכל התחומים, והלוואי שהשנה לא הצליח, אבל בפעם הבאה בעזרת השם שנשב כולנו ביחד, עם אמא, עם כולם, ונחגוג לך. מזל טוב. מזל טוב, אלי. מחכים לראות אתכם, הרבה זמן לא הייתם פה, אבל תבואו. שאנחנו נבוא אליכם. אלי, גיס יקר ואהוב, אני מאחלת לך הרבה הרבה מזל טוב לרגל חגיגות ה-60, וחושבת לעצמי איזה כיף זה לחגוג 60 כשאתה נראה בין 40 ומקסימום 50. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אתה איש מקסים וחם ואוהב ודואג ועוזר לכולם עם החיוך התמידי שלך. אני מאחלת לך הרבה הרבה שנים יפות עם מזל, מאיה והילדים החמודים והמקסימים. שיהיו לכם ימים יפים ביחד, שיהיה לכם הרבה הרבה בריאות, שגשוג, הצלחה וכל מה שתבקשו לו יהי. שנחגוג לך עוד 60 שנה. אמן. אלי, I wish you a happy birthday. I wish you all the best. And may we celebrate the many more of your birthdays to 120 years. And I'm sorry I couldn't make it.
the next year, I promise that we're all gonna be there and celebrate it the best way. So, happy birthday. Дорогой мой братик Илюшенька, я тебя поздравляю с твоим 60-летием. Желаю тебе всего самого-самого наилучшего. Сегодня 60 лет, это не возраст. Это как ты себя чувствуешь. Ты выглядишь прекрасно. Я хочу, чтобы в этот день и все дни, которые придут за этим днем, принесли тебе только самые хорошие впечатления, чтобы ты был здоров, чтобы ты был всегда в кругу своей любимой семьи, со своей красавицей женой, со своими прекрасными детишками, чтобы детишки только нахат тебе и твоей жене принесли. Дай Бог, дочка, чтобы вышла замуж хорошо, чтобы сыновья хорошо женились. Для нас это самое главное, чтобы у наших детей все было хорошо. Хорошего тебе отдыха. Я поняла, что вы уезжаете отдыхать. Вот все, что хотела тебе сказать. Жалко, конечно, что я не с вами. Все равно я самые мои наилучшие пожелания. Всего-всего-всего тебе доброго. Люблю, уважаю, ценю. Всего самого вам всем. לאלי היקר, בשבילנו היקר, מזל טוב. אנחנו מאחלים את היום הולדת שמח. 60 זה חצי דרך של החיים, נשאר לך עוד 60 שנה, שתהיה אותם באושר, בשמחה, בנחת מילדים, ביחד עם אחותי מזל, שתהיו עד 120, מאחלים לך המון בריאות, אושר והצלחה. מזל טוב, בסיפור. שהסולשני ינעמה במדרות בושי, במרחת לא בושי, מרותוי בשעות בני, כתר כתר נויר ועביר, כוני בשי קודם ג'וי חווי לבטן, מחורסן שדם תושה סולשני גד בי, בידר סני, בעלם בושי, בולוי ג'וי נבני תנחו רתיני, נבני תנחו רחים, מודרם בשמו יורשווה, רחים בו עובד יורשווה, ג'וי בושתן ירותן חודו בושה, ברחת לא מקסותן בושה ג'וי נעמיש, מה בסיר חורסן שדם תושה סולשני גד בי על השווה עמה, סריקלוני ג'יגרם, כפר ראשמן בדונלד, בושי ורמידרות, בידר סני, בעלם סני, אבטתן מבינם חשים חודש יורשו ובאושמו, רדוי נקי בני תוך, אגר דין דבאי, בושם רדוי נקי אותו מרום ג'וני עמיש, תשאו אפית בידר בעלם בושתו, בשוי אצלתם בידר בושה, רדוי נקי בני תוך. Dear Eli, I want to wish you a happy birthday. Wish you all the best. Be'ezrat Hashem b'riyut. Parnasa b'shefa. You should be healthy and grow old with Maya until 120. See nachat from your kids. I wish I was there with you guys to celebrate. But be'ezrat Hashem, happy birthday from the holy place of the Israel. Wish you all the best. Happy birthday! It's me, Kevin, Tata, Simcha. מאחלים לך כל טוב. שיהיה לך כל טוב. תצליח בחיים. הכל מה שאתה לא ראית בבית, תצליח בחיים שלך מהאורך, הרבה. שמה שאתה לא ראית, מה שאתה מבקש מאלוהים, הכל שיהיה. הכל שיתן לך. למה? אתה מגיע, אתה בחור טוב, אתה מנסה. ברוך השם, אני מאוד גאה בך, I'm very proud of you. All the best. I wish you all the best. Luck. מכל הלב. תודה יוסף. יום הולדת שמח.